ברשות הציבור. אנחנו נעסוק עוד רגע בהלכות מציאה ועבדה. מה שאנחנו רק רוצים לפתוח ולומר, קודם כל יישר כוח גדול לחברנו רב מוישה מדווד, שהוא באמת עושה כפשוט ומשמח אותנו, יין ישמח לבב אנוש. הוא עושה בזה כמה מצוות, אמרתי לו. קודם כל הוא שמח יהודי זה דבר טוב, זה חשוב. אברכים שיושבים ועוסקים בתורה זה עוד יותר דבר גדול. דבר נוסף זה מצווה גדולה של יישוב ארץ ישראל, כי זה ממש מבנימין, מי שמכיר באזור שילה, זה ממש, זה יקב שהוא כל כולו בציונות ובמסירות למען ארץ ישראל. אז זה גם דבר חשוב, וגם אני רוצה לומר לפעמים יש משהו שמאוד מאוד כיף לקבל, או האדם מעדיף תמיד לקבל מה שנקרא קש, מזומן, כי אז הוא עובר לסוחר, יכול לעשות איזה מה שהוא רוצה. אבל לפעמים כשנותנים לך בדרך מסוימת, דווקא בצורה של מתנה, שאתה לא יכול עכשיו לעשות עובר לסוחר ולקנות עם זה משהו אחר, אז יש לך משהו ביד, ואז אתה מגיע, ואני אומר, האברכים מגיעים לבית, יש להם יין טוב בבית, ואומרים, האישה אומרת, כן, האישה אומרת, איזה מנץ' מביא לנו פה, וזה, רק שלא תתרגל, זה הבעיה. מה שנגיד לי, מוישה שהוא מחויב, ואם הוא הרגיל אותנו, בלי נדר. נוהג. בלי נדר, כן? אבל רק אני אומר, יש בזה עניין גדול, אז באמת תודה רבה ויישר כוח גדול, ובעזרת השם שיזכה לשפע רוחני וגשמי, יחד עם כל היושבים כאן ועם כל בית ישראל, אמן כן יהי רצון. חלחם להווייתא ותהנו, שיהיה באמת אמן. אז אנחנו עוסקים פה בסוגיית ייאוש שלא מדעת, ורק אני אתן ככה הקדמה קצרה לסוגיה הזאת, וננסה לברר אותה. בתוך דיני מציאה ועבדה אנחנו נמצאים, וייאוש שלא מדעת זו סוגיה קודם כל מאוד מפורסמת בעולם הישיבות, דנים עליה הרבה, מדברים עליה הרבה, חוקרים בה הרבה, אבל היא גם כן סוגיה מאוד מעשית, כי למעשה אפשר לומר, היא מסנדלת את כל המצבים כמעט שבהם אנחנו מוצאים מציאה סוף סוף, שאין בה סימנים, כן? ואתה אומר לעצמך, אם אין פה סימנים אני יכול לקחת את זה אליי, אבל אז אתה נתקל בסוגיית ייאוש שלא מדעת, ואתה כמעט תמיד מתברר לך, שאתה לא יכול למעשה לקחת את זה אליך, כן? למה? כי מה המקרה של ייאוש שלא מדעת? בואו נעשה סדר. אם אדם איבד משהו ויש סימנים, הוא לא יתייאש. אנחנו לא יודעים אם הוא יתייאש. כל עוד אנחנו לא יודעים, אנחנו חייבים להשיב לו את זה. יש לנו מצווה להשיב לו את זה, אסור לנו להתעלם. יש לנו חובה, תעשה השב תשיבם, יש לנו איסור לא תוכל להתעלם. ומי שלוקח את זה אליו ומשתמש בו, אפילו יכול להיות עובר על לא תגזול. כשאנחנו יודעים שיש סימנים. אכן, אם ראינו בן אדם בשוק, שהוא צועק, אוי לי מחסרון כיס, איזה בסה, מה קרה לי וזה, במציאה שעבדה לו, אז זה סימן שהוא יתייאש. אם הוא יתייאש, סימנים זה לא דין עצמי. סימנים זה מלמד שהוא לא יתייאש. אבל אם הוא אומר לך שהוא יתייאש, זה שלך, אין בעיה. זה לא אם יש סימנים אסור. אלא סימנים אומרים הוא לא יתייאש. אם הוא אומר לך שהוא יתייאש, נגמר הסיפור. בסדר? אז זה. אבל במקרה שלא מצאנו משהו שאין בו סימנים. אין לנו סימנים. ואז אתה יכול לומר, ומה הדוגמה הכי קלאסית לדבר שאין בו סימנים? אז היין הזה יש בו סימנים, אתה רואה, יש בו זה, נכון? אבל כסף, אני חושב כל יהודי אי פעם יצא לו למצוא איזשהו כסף, והכסף הזה לא היה מסודר במטבעות אחת על השנייה בצורה כזאת, ולא היה זרוק ליד ארנק, סתם הלכת, מצאת על הרצפה בתחנת אוטובוס שם כסף, מצאת ברחוב איזה משהו מעוגן, מישהו שאל אותי לפני כמה זמן כבר, שהוא מצא איזה 1,200 סכום מכובד, וזה היה מקופל בצורה מסוימת. האם הקיפול סימן או לא? יכול להיות. אמרתי לו, שמע, סכומים גדולים אנשים מקפלים. לא בטוח. כן, תלוי כמה, איזה סוגים של... אבל כסף זה סימן, זה דבר בלי סימן. אני יכול לראות, זה שלך בכיס. אבל חוץ מזה שזה שלך בכיס ואתה יכול לקחת את זה, יש שאלה גדולה, האם הבן אדם כבר התייאש או לא? כן? מצב ביניים כזה, שנגיד מצאת משהו שאין בו סימנים, משהו שיש אותו לכולם, כן? שעון שיש להרבה מאוד אנשים, אין בו סימנים, הוא לא משהו מיוחד, יש לו להרבה מאוד אנשים, איזשהו בגד שהוא לא מיוחד, יש להרבה אנשים, מצאת אותו, אין בו סימנים מיוחדים, אתה רוצה לקחת לעצמך, אבל הבן אדם בכלל לא יודע שזה עבד לו. נגיד חליפה, האדם בא לבית כנסת עם מעיל, לא מיוחד. למרות שאתם יודעים, בכובעים כולם יודעים להבדיל בדיוק בין כל קנץ' בכובע, נכון, וכל חליפה וחליפה יודעים להגיד, אבל אתה נראה לך שנגיד הכל תואם, כולם הולכים עם אותו פרק, ואתה עוזב, והוא הגיע, כי היה קר בחוץ, איזה יום אחד באביב, הגיע,
תלה אותו שם. אחרי חודשיים פתאום הוא הגיע החורף, הוא מחפש בארון, ורק אז נופל לו האסימון, וואלה, עבד לי, נעלם לי. כולנו יודעים את זה. תעודת זהות. אתה לא צריך את זה. פעם בשנתיים אומר לך מהבנק, תביא לי תעודת זהות, פתאום וואלה, איפה תעודת זהות? עבדה לך אולי. אבל רק עכשיו אתה מגלה. מה קורה אם מישהו מצא את זה ביני? בין השלב שאיבדת לבין השלב שידעת שאיבדת. ואין בזה סימנים, שלך או לא? סימנים של זהות, אין לך סימנים. לא, סתם, אני אומר, כדוגמה למשהו שאתה לא מגלה אחר בזמן. רב קו אנונימי. כן, רב קו אנונימי, גם מצאו פה לא מזמן. סכום כסף, מה קורה אם גילית את זה אחרי הרבה זמן? ומצאו את זה. זאת השאלה, זאת הסוגיה של ייאוש שלא מדעת. בטוח יהיה פה ייאוש כי אין סימנים, אבל עדיין אין את הדעת הספציפית של הבן אדם, כי הוא בכלל לא יודע שזה נעלם לו. ובמקרה כזה השאלה שנחלקו בה אביי ורבא, כפי שכולנו יודעים, האם זה נחשב כבר שהוא יתייאש למרות שהוא לא יודע למה? כי בעתיד, ברור לנו שהוא יתייאש ברגע שהוא יגלה, כי אין סימנים, הוא יבין רק זה, ואז לכן אני מסתכל כאילו על העתיד, על הפוטנציאל, וזה נחשב כבר עכשיו ייאוש ואני יכול להכניס לכיס. או בגלל שהוא עדיין לא יודע, זה לא נחשב שהוא יתייאש. נכון שכשהוא יגלה הוא יתייאש, אבל תכלס, בפועל, הוא יתייאש או לא? למה? כי הוא לא יודע עדיין. ואז לכן זה לא נחשב ייאוש. זה מחלוקת אביי ורבא. מאוד מעניין שנפסקה בזה הלכה כאביי, נכון? זה אחד מאל קגם, שרבא אמר, כפי שמופיע במקור הראשון, ייאוש שלא מדעת, זו סוגיה מאוד ארוכה במציע. אביי אמר לא אבי ייאוש, רבא אמר אבי ייאוש. אומרת הגמרא מה הגדרות המחלוקת? בדבר שיש בו סימן, כולי עלמלו פליגה שאין ייאוש, כי אם יש סימן, גם כשהוא יגלה הוא יגיד, יחזירו לי, כי יש סימנים. יש יהודים טובים, יחזירו לי את זה. אלא מדובר כי פליגה בדבר שאין בו סימן. אין בו סימן, אז אם אין בו סימן זה שלי. לא, זה לא שלך, כי הוא עדיין לא גילה שזה עבד לו. אומר אביי, בגלל שהוא לא גילה זה לא ייאוש. אומר רבא, כשזה יתגלה לו, הוא גם ככה יתייאש, אז כאילו עכשיו הוא מיואש וזה שלך. אני רק רוצה לשאול את הציבור היקר, עם מי אתם יותר מסכימים? עם אביי או עם רבא? מה אתם מסכימים? שלמרות שהוא לא יודע, סוף סוף הוא יתייאש, אז לכן, עזוב אותך מה זה. או שאתה אומר, בגלל שעדיין הוא לא גילה את זה, מה סברת הלב? אני חושב שכל עוד הוא חושב שיש לו אחיזה ממונית בדבר, אז הוא לא שחרר. אז ממילא אי אפשר לקנות את הדבר. ולכן, כל עוד הוא לא יודע, למרות שכשהוא יגלה את זה, זה ברור לנו שהוא יתייאש. זה המערל שלך, נכון? יכול להיות שזה קשור למערל, לבאר הגולה. השאלה אם הוא מתייאש מיד אחרי, או לא מתייאש. ברגע שהוא מגלה... אפילו שהוא יודע שאין סימנים. כן, אז נניח שכן, מיד ברגע שהוא גילה, הלך הדבר הזה הוא יתייאש מיד, אבל בגלל שהוא עדיין לא יודע, אז הוא לא. אז זו השאלה, כן, אז יש... מה אתה אומר? לא, אני אומר, אולי בגלל שזה כבר לא בחזקתו, אז זה כבר... אתה אומר, מה זה משנה לנו אם הוא יודע או לא? הרי בפועל זה לא אצלו. יש צד אחר. בפועל זה לא אצלו בכלל. וגם כולנו יודעים שהוא יתייאש ברגע שהוא ידע. אז מה זה משנה אם הוא לא יודע עדיין? מכל הבחינות, איך שאתה לא מסתכל על זה, זה ברור שזה כבר לא תחת חזקתו. כן? אז צריך לברר מה שורש המחלוקת של אביי ורבא, כן? להבין את זה. יש בזה הרבה מאוד חקירות והרבה מאוד דיבורים. אני רוצה ללכת בשני כיוונים. כיוון אחד שהוא מאוד מאוד פרקטי, כלומר מאוד מאוד מעשי, וכיוון אחד שהוא כיוון של כאילו קצת יותר חקירה ומחשבה, מה זה הגדר של בעלות. מה זה שזה קשור לכיוון שאתם הלכתם. מה ההגדרה של בעלות, זה כיוון אחד. אבל קודם אני רוצה לומר שמצאנו בראשונים בסוגיה הזאת כיוונים מאוד פרקטיים, שהם אומרים כזה דבר. בואו נראה קודם כל נראה את השולחן ערוך שמביא דוגמה. כן? מה פוסק השולחן ערוך ברס"ב? אם אין בו שום סימן, אפילו מקומו, כגון שניכר שלא הונח שם בכוונה. כן, אתה באמת מצאת רב-קו עכשיו, שאין בו תמונה, ואין בו שום דבר, ולא שום סימן, ויש בו עכשיו 200 שקלים. סכום ממוני, אם הוא יכול לכוון סכום ממוני? לא, זה לא. הוא יודע בדיוק כמה נשאר כסף. יכול להיות שאם באמת יש משהו, נקודה משהו, אולי זה סימן, יש לדון בזה. כמעט כל רב-קו זה משהו. עובדה שבמטבעות, למרות שנגיד אתה מצאת עכשיו, סכום מסוים. וזה כמו צרור של מטבעות, זה כמו צרור של מטבעות. אז אם הוא צרור, יכול להיות. אבל יש הרבה אנשים שיש להם הרב-קו טעינה של 200 שקל או 50 שקל. זה לא סכום עגול. אז אם זה לא, אז יכול להיות שזה סימן. הנה חינמי, כמו מטבעות שצרורים.
אבל אם נגיד שאין סכום מסוים, שהוא מאוד מאוד מדויק, אז אם הוא דבר שיש לתלות שבעליו הרגישו מו מיד כשנפל ממנו, או מחמת כובדו או מחמת חשיבותו. נגיד היום נראה לי שהדבר, זה דבר עם סימן, אז זה לא דוגמה טובה, אבל הדבר שהכי אנשים מרגישים בו זה טלפון. אין אדם שנייה בלי הטלפון, אתה רואה אותו מתחיל לתופף על הברכיים, מתחיל לעשות... כל טלפון מלא סימנים. לא, אני רק אומר... נכון, אני רק נותן דוגמה למשהו, אני מנסה לחשוב מה האדם שם לב שלו. אם אדם הולך כל הזמן עם ארנק בכיס, אז הוא שם לזה, עם סימן, כן? אבל אין... כיפה שחורה עם סרט, יש מלא כאלה. אז כן, אבל אין הרבה דברים, רק אני רוצה לומר שאדם מיד מבחין בהם. אין הרבה דברים כאלה, רק מה שממש צמוד אליך, כן? וגם צריך שלא יהיה סימן. לכן הדין הזה הוא עוקר כמעט את כל הזה שאני יכול לקחת אבדות אליי. ומפה אני רוצה להגיע לתקנה שתקנו חכמים. בסדר? בגלל, תחשבו, כל הסוגיה של אבדה שהיא מגיעה אליי, נעקרת בגלל שמה? כנראה הבן אדם לא שם לב שזה הלך ממנו. והוא אומר, אם בעליו הרגישו כשנפל, או מחמת כובדו או מחמת חשיבותו, כי תמיד היה ממשמש ומרגיש כשהוא נופל, הרי זה של מוצאו. כי ברגע שזה נתייאש, מיד כשידע שנפל, כיוון שאין בו סימן. אבל אם לאו, שאתה לא יודע בוודאות שהוא מיד הרגיש בדבר הזה, צריך להחזיר אפילו שנתייאס, כיוון שבא לידו קודם ייאוש. מדבר פה במשהו שאין בו סימן. נכון, רק לדבר שאין בו סימן. מה להחזיר? הכוונה היא, תשאיר אותו אצלך, אולי יבוא איזה בן אדם, אולי תמיד חכם עם טביעת עין. כן, אולי תמיד חכם עם טביעת עין. אולי, מה? או שיבוא, כן. עד שיבוא אליהו, כל מיני דברים. ודאי אתה לא יכול לקחת אותו אליך. אתה לא יכול לקחת אותו אליך. עכשיו נשאלת השאלה, הוא פוסק כאביי. מה הסברה של רבא? למה רבא אמר שלמרות שהבעלים לא יודע שזה עבד ממנו, אתה יכול לקחת? למה הוא אומר שאבא ייאוש? אם בפועל, עדיין הוא לא שחרר את זה מהראש שלו. כן, מה הסברה של רבא? בא ריטב"א ומחדש פה חידוש עצום. הוא לא כותב למה. הוא אומר שלפי רבא יש פה תקנת חכמים שעשו את זה הפקר. כלומר, הוא מסכים עם העיקרון שכל עוד הבן אדם לא יודע, אין פה דין של ייאוש, אבל הוא אומר, בכל זאת באו חכמים ועשו פה תקנה מיוחדת והפקירו את זה. ואני לא מבין למה. מה? כן, בל תשחית, אני חושב. לא, יכול להיות כדי להציל את בן אדם מהעבירה. גם כן. מה להציל אותו? יש דינים, מה? כן, אבל זה מאוד קשה לצפות שבן אדם ישאיר חפץ אנונימי. ומה עם אבדה עם סימנים? שאל אותך שאלה. אבל אדם שמצא אבדה עם סימנים, והוא עכשיו צריך להחזיר אותה, לא יכול להשתמש בה. גם זה יכול להיות בן אדם שהוא יגיד, וואלה, בוא נפקיר גם את זה, כי זה קשה. בסימנים זה הרבה יותר קל לבן אדם לבוא אליך ולמצוא את זה. בן אדם שלא ידע איפה נפל זה בסימן. אבל אחרי חודש, אתה יודע מה, פרסמת בעיתונים, עלונים, עשית הכל, וואטסאפים, עניינים, אחרי חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, פתאום אתה מסתכל על הטבעת הזאת. אתה אומר, מה, לא חבל שהיא תשכב פה, פרסמתי, עשיתי את הכל, לא חבל, אולי ניתן לי אשתי עוד מעט חגים, זה ישמח אותה. זה גם שיש גם בעל תשחית גם כן בזה. אז ומותר? לא, אבל למה בזה לא עשו? אז למה תקנו בעל תשחית לשיטתך? אז עוד רגע אני אגיד, נכון? עוד רגע. אותו תרש שאתה... לא, אבל אני, נכון. אתה רצית לומר לא מצד בעל תשחית, אלא מצד שהאדם לא יצליח לעמוד מול זה. כן, להציל את האדם מהעבירה. אז אני אומר, יש עוד מצבים, אבל מה זה בעל תשחית? אני רוצה להסביר בדיוק, מה זה בעל תשחית. תראו מה קורה פה. קודם כל בואו נקרא את הריטב"א. אומר הריטב"א במקור השלישי, וקשי עליו מכל מקום. הרי אתה לידי באיסורא, אתה לידי. הרי זה הגיע אליו, יש פה דף. זה הגיע אליו באיסור, כי סוף סוף הבעלים עדיין לא התייאשו. דעה לא ידע שמייאש, וקודם ייאוש אתה לידי. והווה כדבר שיש בו סימן. של הסוף, שמענו שמתייאש, זה הגיע לה באיסור. ולכן הוא מסביר את רבא בסוף, אני קופץ לסוף, ומאשתא הוקמו הרבנן כהפקר. עכשיו תשמעו, חכמים, הם לא ששים להפקיר ממון של אנשים. זה צעד דרסטי ביותר. מתי מפקירים ממון של בני אדם? אולי של פושעים, אולי כל מיני מצבים כאלה. למה שחכמים יתקנו תקנה מיוחדת, לפי רבא, זה לא נפסק להלכה, אבל בסברה של רבא, שמפקירים את הממון של הבן אדם הזה. בסדר, מה הסיבה? וכנראה, מוריי ורבותיי, שיש פה משהו מאוד מעניין. החפץ הזה, זה החפץ הכי תקוע שיש בעולם. זה כמו, להבדיל, אלף הפתעה אדון יכול, כן?
כמו שיש, להבדיל, כן, אבל לסבר את האוזן רק, אישה עגונה, אין לה פתרון. יעשו את כל, אני מדבר על אישה שבעלה הלך למדינת הים, לא סרבני שמסרבים לתת לה גט. שפה יש תקנות רבנותה וכל מיני זה אבן העזר, זה עניין שלם, יש בזה הרבה דיונים היום וכולי, מה מותר לעשות, מה לא כופין, שלא יהיה גט מעושה, שלא יחייבו את הבעל. אבל אני מדבר על אישה שהלך בעלה למדינת הים, לא יודעים. זה אישה עגונה. עכשיו, היא במצב הכי ביניים שיש, אין מה לעשות. אז להבדיל אותו דבר, אם יש מציאות שיש חפץ בעולם שהוא נהיה תקוע ואין מה לעשות איתו, זה רק במציאות הזאת. ולמה? ולמה? כי כפי שעוד רגע אני אראה לכם, גם אם אדם מצא מציאה ויש בה סימנים, אם אדם מצא מציאה ויש בה סימנים, הוא צריך להכריז עליה. בסדר? ומה קורה אם לא באים הבעלים? עד שיבוא אליהו. עד שיבוא אליהו, אז תקשו עליי. תקשו עליי אותו דבר. אותו דבר, אני עוד פעם חוזר. אם אני מצאתי עכשיו חפץ עם סימנים, שעון עם סימנים, הכרזתי, תליתי פה בבית כנסת, הייתה פה אישה לפני שבוע-שבועיים, נבדה פה טבעת יהלום. מצאו אותה בסוף. מצאו אותה בסוף. נכון? הלכו לחפש את זה בלילה עם פנסים ומצאו את זה. כן? עכשיו, תארו לכם, האישה הזאת לא הייתה אומרת. היה פה ברית, זה טבעת עם סימנים, אתה מסתכל על הטבעת הזאת, מה אתה יכול לעשות עם טבעת או עם דבר שיש בו סימנים והבעלים לא מגיעים? לכאורה, גם זה יהיה מונחת שיבוא אליהו, ואם גם זה יהיה מונחת שיבוא אליהו, אז למה חכמים לא הפקירו את זה? משום בל תשחית. רוצה לומר לכם שלא, מוריי ורבותיי, אם אדם מצא מציאה והוא ניסה להכריז ולא הגיעו הבעלים, במצבים מסוימים הוא יכול להשתמש בה, כפי שנבהר עוד רגע. וכיוון שהוא יכול להשתמש בה, החפץ הוא לא תקוע. אבל בייאוש שלא מדעת זה יותר גרוע. כיוון שזה עתה לאיסורה לידי, זה הגיע לידיו באיסור. זה לא רק, הרי מציאה שיש לה סימנים, אדם צריך להכריז. לא מצאת את הבן אדם, זה לא הגיע לידיך באיסור. זה לא הגיע באיסור, באת להפך, לקחת את זה בשביל לקיים מצווה. אבל הוא שומר שכר, נפסק בשולחן ערוך, מחלוקת, נפסק שומר שכר. אבל באת, כן, אתה אפילו, למה אתה שומר שכר? בגלל שאתה נהנה במה שאתה פטור מלקיים מצוות אחרות, כי אתה טרוד בדבר הזה, פרוטה דרב יוסף. אבל אם אתה לקחת עבדה שיהיו שלא מדעת, זה הגיע לידיך באיסור, בזה אתה באמת תקוע. ולכן אני רוצה לומר רק, מה הסיבה שתקנו חכמים? חכמים אמרו לפי רבא, לא יכול להיות, יש בל תשחית. סתם חפץ יפה יעמוד בעולם ולא ישתמשו בו? ובגלל הדבר הזה הם אמרו זה הפקר. בגלל התקיעות הזאת אמרו שזה הפקר, זה שיטת רבא. כלומר הוא מסכים עקרונית עם אביי שאין ייאוש. זה לא ייאוש, הוא לא יודע עדיין על הדבר הזה. אבל הוא רק אומר שיש פה תקנה מיוחדת של חכמים להפקיר את זה. למה לזה רק שייך בדבר שאין בו סימן? או, למה זה שייך בדבר שאין בו סימן? כי בדבר עם סימן יש סיכוי שיבוא לדרוש אותו. אבל חיכית 5 שנים. או, רגע. אז למה קודם... לא לעשות את זה אחרי חודש? מה? למה לא לעשות? או, אז בדבר שיש בו סימנים, אתה לא יודע, אולי פוטנציאלית, יכול להיות שעוד שנתיים, כמו העיזים של רבי חנינא בן דוסה, שעוד שנתיים, עוד 50 שנה, פוטנציאלית, יבוא מישהו לדרוש את זה. אני רוצה לטעון שמספיק שפוטנציאלית מישהו יכול להשתמש בזה, כי יש מישהו בעולם, פוטנציאל שיכול לבוא ולהשתמש בזה, זה כבר לא אותו דבר. בייאוש שלא מדעת זה חפץ תקוע, אין לו שום פוטנציאל. אין שום דרך להשתמש בו, נא דגורניק, שום דבר. עם עבדה עם סימן שהכרזת עליה 2, 3, 20 שנה, פוטנציאלית יכול לבוא מישהו יום אחד, ככה יבוא אליך וזה, זה העיזים האלה, זה שלי, אני נשארתי פה תרנגולים. בסדר? אז קודם כל אני רוצה לומר, זה עומד בפני עצמו, מספיק שפוטנציאלית אפשר להשתמש, זה כבר לא בהגדרה של חפץ תקוע. אז לא תקנו בזה, אבל לא די בכך. אלא שבאמת אני רוצה לומר שלהרבה מהפוסקים, וכך נראה לך למעשה, אם מצאת מציאה והכרזת עליה, אף על פי שהיא לא שלך ולכאורה יהיה מונחת שיבוא אליהו, מה אתה יכול לעשות איתה כפי שהתבהר עכשיו? אתה יכול לקחת אותה, מצאת תפילין. קורה בבית כנסת שמוצאים תפילין? קורה. מה נעשה? נשים אותם עכשיו כמו צנצנת אמן ליד הארון הקודש? אין לנו, מה, לא חבל? מה? או, אבל מאיזה כוח אני יכול לתת לציבור ליהנות אם זה שייך למישהו? ניחא לילני. אז אולי ניחא לילני שיעשו מצווה בממונו, נכון? הרי זה לא הגיוני שיבוא יהודי בבוקר, ירצה להניח תפילין. תגיד לו, תשמע, זה פה כבר 15 שנה התפילין האלה,
אנחנו מחכים שהיהודים שיש לו את השני כאלה ועם הכתר ועם הראשי תיבות האלה יבוא. נו, מה? זה לא הגיוני. אומרת הגמרא, אמר שמואל, מקור רביעי, המוצא תפילין בשוק. תפילין זה דבר שיש לו בדרך כלל סימנים. בוודאי אם הוא בתוך כיס, אבל גם לא אם הוא בתוך כיס, היו פעם גדלים שונים וכו'. מה הוא עושה? שם דמיהן ומניחן לאלתר. הוא הולך לסופר סתם, אומר לו, תגיד לי רגע, התפילין האלה, קח, תסתכל עליהם. הוא מסתכל קצת בזה, בהמה גסה, או בהמה גסה או בהמה דקה, כאלה, ככה, וזה אומר, זה שווה 3,000 שקל. קודם כל הוא הולך לזה. ואז אחרי שהוא עושה את השווי, הוא מצלם, או שהוא כותב לעצמו איך היו נראים, והוא יכול להשתמש בהם. איך יכול להיות שהוא משתמש בהם? מיטיב רבינה, מקשה שם רבינה, מה פתאום? הרי מי שמצא ספרים קורא בהם 1-30 יום. כן, ספרים פעם זה לא ספרים מודפסים. זה ספרים שכתובים בכתב יד. אם אתה משתמש בהם הרבה פעמים הם נקראים. מצד שני, אם אתה גם לא פותח אותם, הם נרקבים, מתאפשים. אתם מכירים את התולעים הקטנים האלה שרצים לך על הספר שלא פתחת הרבה זמן? לא יודע, יש הרבה. אז לכן אומרים, תפתח 1-30 יום כדי לשמור על הספר. לא יותר ולא פחות. יש לך אחריות לשמור, אבל גם לא יותר כדי שלא יבעלה. רואים שאי אפשר להשתמש. ואם אינו יודע לקרוא, פשוט הוא גולל אותם קצת, גוללן אין, דווקא קצת כדי לשמור עליהם, אבל שם דמיהן ומניחן לא. אתה לא יכול למכור אותם, או להשתמש בהם ולהגיד, טוב, זה שווה 200 שקל, אם יבוא מישהו אני אתן לו את ה-200 שקל. אז משמע, שאי אפשר להשתמש במציאה שמצאת. אומרת הגמרא, אמר אביי, תפילין בי ברחבו, משכח שכיחה, ספרים לא שכיחה. פעם ספר, זה היה דבר נדיר. היה באיזה קהילה אחת מסכת קידושי. אחד בכל העיירה, בכל העיר. היו מסיימים ללמוד את זה, שולחים לעיר ליד, והם היו מביאים להם כתובות. הכל היה כתוב בכתב יד. זה לא משהו שאתה יכול ללכת ולקנות בחנות ספרים. באורח חיים, בפלדהיים, זה לא ככה. אבל תפילין זה משהו שאפשר לקנות, ואז מה משמע? שאתה עושה אומדן כמה זה שווה. אם יבוא פתאום מי שטוען ויביא סימנים, מה תגיד לו? עזוב. נהדר, בוא כך, נקנה חדש, קבל. ובינתיים אתה נהנה ומשתמש. כן? אז לכאורה, לדבר שיש בו סימנים, וניסית למצוא את הבן אדם, ולא מצאת, אם זה תפילין אתה יכול להשתמש בהם, אם הוא יבוא תיתן לו. או אותם, או את הכסף. רק מה השאלה? האם זה דין מיוחד בתפילין כי ניחא ללאיניש שיעשו מצווה בממונו? או שאתה יכול לקחת את הדוגמה של תפילין, לכל הדברים שהם לא שאפשר להשיג אותם בקלות. ספרים אי אפשר להשיג בקלות פעם, לכן לא. אבל מה אם למשל מצאת שעון שאפשר לקנות כזה בקלות? או מצאת משהו אחר, אני יכול גם להשתמש בו ואם הוא יבוא לקנות חדש או לא? נחלקו בזה הראשונים. השולחן ערוך כותב את זה על תפילין במקור החמישי. מצא תפילין שם דמיהן ומניחן עליו מיד אם ירצה, שדבר מצוי לקנות בכל שעה. בסדר? בואו נקפוץ לערוך השולחן ונראה את הדבר הזה. כן, נקפוץ לערוך ונראה את הדבר. מה? אני אומר את זה השגחה, עכשיו שלחו לי תמונה של תפילין מונחים על ספסל הנה, אשרנו שזכיר. יודעים של מי זה. הנה, אתה רואה? תגיד להם. מה, כן, תגיד להם, עכשיו למדתי את הסוגיה על המוצא תפילין, בדבר מציע כ"ט, כן, עמוד ב'. עכשיו, רגע, אז בואו נראה מה אומר ערוך השולחן. ערוך השולחן מתמצת את זה, והוא מביא שיש בזה שתי דעות. יש אומרים שתפילין זה רק דוגמה, אבל הנה חינמי לפי הטעם דגמרא, לכל דבר שבקלות אפשר לקנות אותו, מצוי. והנה חינמי פה. ויש אומרים שזה דווקא בתפילין, וכך אומר ערוך השולחן. אמרו אבותינו ז"ל, כשמצא תפילין, שם דמיהן ומשתמש בהם מיד, אם ירצה, מפני שדבר מצוי הוא לקנותם בכל שעה, וגם יכול למוכרם. דלמה לא לשומרם, כיוון שמצוי לקנותם. אין שום היגיון ש15 שנה התפילין האלה יהיו שם ותחזיק אותם. נכון? אין שום היגיון בדבר הזה. ולכן אתה יכול למכור אותם. והוא מוסיף, ומאז מבואר, ומזה מבואר, שכל דבר שמצוי לקנות לא צריך להיטפל בשמירתו ומותר למכור את זה, וככה פוסק הנימוקי יוסף. אז אתה קודם כל תנסה לעשות השבת אבדה, אבל אחרי שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, ראית שלא, תצלם את זה, כדי שאם הוא יבוא יהיה לו סימנים לדרוש את זה, להגיד לך בדיוק מה זה ותזכור איך זה נראה, או תכתוב איך זה היה נראה אם אין לך איך לצלם את זה, ותשתמש.
ואם יצטרכו, מה תעשה? תקנה חדש, הכל טוב. והנה הכי נמי. אז כבר עוד רגע נראה שיש חולקים על זה. אבל מה אתם כבר רואים? שבעבודה עם סימנים יש היכי תמצא שאפשר יהיה להשתמש בה. ולכן בה לא תקנו שיהיה הפקר. מה המציאות היחידה שחפץ עומד תקוע ואף אחד לא יכול להשתמש בו? לא הבעלים שלו כי אין לו סימנים. רב זלמן מנחם יחידש חידוש. אתם יודעים למה? הוא אומר חידוש. למה סימנים גורמים לבן אדם לא להתייאש? לא בגלל שירצו להחזיר לו את זה, אלא בגלל שכשהוא יבוא, התורה אומרת עד ראש אחיך. זה אומר שהוא חייב מה להביא? סימנים. אז הוא יהיה לו מה לומר. לא מצד המוצא שהוא ידע להחזיר, אלא מצד המעבד, מי שעבד לו, שהוא ידע להגיד את הסימנים. אז אם יש לנו מציאות שאין לנו סימנים, כי זה עבודה שלא מדעת אין סימנים, בעל הבית לא יכול לבקש את זה. הוא לא יקבל את זה לעולם. והמוצא זה הגיע לידו באיסור, כי עדיין לא התייאשו מזה. תקוע. אבל לעומת עבודה שבאת להחזיר אותה, ופרסמת והיית צודי גדול, זה הגיע לידיך באיסור? לא, זה הגיע ביתר. ולכן בזה מצאנו מציאות שאתה תוכל להשתמש בזה, אז זה לא תקוע. לכן בזה לא חידשו להפקיר לפי מה שהריטב"א מחדש. אבל אם זה מאוד מוגבל לחפץ של מצווה, זה לא כל כך... נכון, אבל אם תגיד לי, כפי שנראה עכשיו ברוך השולחן, שזה מוגבל דווקא לתפילין, כי זה מצווה, ולא לחפצים אחרים, או מטעם אחר שהוא מביא פה, אני אגיד לך, כיוון שפוטנציאלית יכול להיות, וקורה דברים כאלה, שהבעלים יכולים להגיע, אז הפוטנציאל שיגיע מישהו וידרוש סימנים, זה מספיק לומר שהחפץ הזה הוא לא באמת בעל תשחית. זה מספיק. אבל בייאוש שלא מדעת אין שום פוטנציאל. הבעלים לא יכול, המוצא הגיע לידו באיסור. לא יכול להיות כזה מה אומר, אבל לא ייתכן שהתורה תקבע דין כזה שחפצים, הרי בעל תשחית זה איסור תורה אפילו. ובכל זאת זה לא להלכה, זה רק מסביר את הדעה. ובכל זאת זה לא להלכה. נכון, זה לא להלכה. אבל להסביר את רבא, הרי למה זה לא להלכה? כי בסוף זה של הבן אדם, הוא לא יתייאש עדיין. איך התורה מחדשת שייאוש, הרי זוכרים בשיעור הראשון מה למדנו? התורה, מאיפה אני שמצאתי חפץ יכול לקחת אותו אליי? מה זה הפקר? דחינו שזה לא הפקר. מה קרה פה? היה פה קניין? הרי בכל דבר כשאני קונה בעלות, אני צריך שמי שזה שלו יסכים לתת לי את זה. אני יכול לקחת לאנשים חפצים, תשמע, הוא לא רוצה, הוא לא. צריך הסכמה. אז מה קרה בעבודה שהבעלים בכלל, הוא לא עשה שום מעשה? אז אמרנו, התורה מחדשת ייאוש. אז היא מחדשת ייאוש רק שהיה ייאוש. אם לא היה ייאוש, מאיפה אתה תיקח את זה? ואני רוצה להראות לכם שהדבר הזה נפסק למעשה, כן? אני חושב שרב צבאי גדול. בתחילת המלחמה היה מלא בקשות לתפילין. יש איזה ארגון של רב עמיחי אייל מבית-אל שאוסף תפילין ישנות, מחדש אותם, ופניתי לישיבת הכותל וביקשתי מהם תפילין ישנות. הביאו לי כמה קופסאות של תפילין מאוד מאוד ישנות. מה, שמצאו שם כאילו? כן, שיושבות שם שנים, ממש 30... כן. והרב נמצא פסק להם שאפשר לתת אותם. אז... נכללים יש. מעניין. אז יש כמה דברים שצריך לשים לב אליהם בדבר הזה, למה הוא יכול לפסוק, למה הוא פסק. יכול להיות, במקומות ציבוריים, יש אנשים, יש מקומות שכתוב, נגיד אצלנו בבית כנסת, בכוונה עשינו דבר כזה, שעושים שלט על הפקר, במקוואות יש לפעמים דברים כאלה שיש הפקר, ויש פוסקים שכותבים שאפילו אם לא עשו שלט מפורש, עצם זה שזה נמצא במקום ציבורי, אז הבן אדם יודע שיש פה איזשהו ועד שמקבל אחריות על המקום הזה, וזה לא הדבר הזה, ולכן אוטומטית זה אחרי תקופה מסוימת מופקר, כאילו התנו מראש. אז יכול להיות שעל בסיס הדבר הזה הוא יסתמך, או על בסיס הסוגיה פה, הוא יגיד, אם יום אחד יבוא מישהו לדרוש, אז אולי ידרשו, אבל בינתיים אפשר להשתמש בזה. אבל גם ניחא להשתקם. השאלה, מה נפסק? האם זה דווקא במצווה או בכל דבר? אז ערוך השולחן הביא בהתחלת הדעות שאומרות ככה, ואז הוא אומר, אבל יש אומרים שזה רק בתפילין, אבל בשאר העבודות אדם חפץ בשלו יותר, ואין לו מצווה בזה שהאנשים מקיימים את זה המונה, אז הוא לא מסכים. אבל אני רוצה להראות לכם שלמעשה רואים בשו"תים של האחרונים, שהם הלכו כדעה שאומרת שאתה יכול להשתמש בזה בינתיים. נגד הרמב"ם בראש.
משמע שזה נגד הרמב"ם והראש, כפי שהערוך השולחן הבין את זה, אבל אפשר גם להבין אחרת. זה לא שהרמב"ם כתב במפורש דווקא בתפילין, הוא פשוט כתב את זה על תפילין. הוא כתב את זה על תפילין, גם בשולחן ערוך. מה אומר השולחן ערוך? תראו את השולחן ערוך במקור 5, מצא תפילין, שם דמיהן ומניחם עליו מיד אם ירצה, שדבר מצוי לקנות בחושם. מצד אחד הוא כותב מצא תפילין. כן, זה אותו שאלה על הגמרא. מצד שני, הוא אומר שזה מצוי לקנות בכל שעה, אז גם שאר דברים. אז לא ברור שאפשר לדייק ממנו. אומר ראידות מוישה, שמצא דבר שאין בו סימן, הוא מחדש עוד יותר. זה אפילו, הוא רוצה לומר את זה, אפילו בדבר שאין בו סימן לא חייב להשאיר, אבל הוא מסופק אם זה קודם ייאוש. יכול להיות. אם ודאי לא היה עדיין ייאוש, לא, אבל הוא מסופק, אז מה הוא יכול לעשות? לוקח את זה, וירשום בפנקסו את מה שמצא. היום אתה יכול כבר להגיד, תצלם בטלפון שלך. אבל למה זה לא ספק את הרייסה לחום לפה? מה, בגלל שזה... שאתה לא יודע. לא, אז יש פה שני דברים. גם אם זה ספק דאורייתא, הרי ראינו מה הספק? שאולי זה לפני איוש, ואני שומר עליו, ואני אסור להשתמש. נכון, אבל... אז איך אתה פותר לו כולה? בגלל שבסוף אם הוא יבוא, אתה כן תיתן לו את זה. בהנחה שהוא יבוא, אתה תוכל לתת לו את זה, אז אתה לא לגמרי גוזל. זה לא גזל, ראינו שאפילו במקום שאתה חייב להשיב, בוודאות מותר לעשות את זה. אפילו במקום שבוודאות אתה חייב להשיב. פה אולי אתה לא חייב להשיב בכלל. אבל כל מה שראינו זה בדבר שיש בסימן. ובו אתה חייב להשיב, ובכל זאת אמרו לך תעשה את הפטנט הזה. אז פה יכול להיות שאתה בכלל לא חייב להשיב, זה יותר קל. למה? כי זה אין בזה סימן. אז הוא אומר ככה, לרשום בפנקס, והוא הדבר שיש בו סימן. ירשום כל הסימנים, וירשום את שווי האבדה, אם הוא ידוע. ואם לאו, תלך לשלושה אנשים שעשו לך שומה בדבר הזה. וזה מה שיש לעשות בכל מקום שאמרינן יהיה מונחת שיבוא אליהו. אבל כתוב במשנה, יהיה מונחת שיבוא אליהו, מחדש. יהיה מונחת שיבוא אליהו, פירושו של דבר, זה לעולם לא שלך. ויכול להיות עוד 40 שנה יבוא מישהו ויגיד, זה שלי עם סימנים, תצטרך לתת לו את זה או את השווי. זה המשמעות של יהיה מונח. אבל לא שתעשה את זה כמו צנצנת המן ותשים את זה שם, ככה אי אפשר להשתמש. לא, תשתמש בזה, אבל תדאג שיהיה לך את הסימנים או בתמונה או משהו כזה, וזה העצה התורה היום לתת לאנשים, כל מציאה שמצאתם. בהנחה שאפשר לקנות אותה בקלות, לא אם זה פתאום, אתה יודע מה, איזה אגרטל שהוא קיבל מסבתא רבא שלו, שזה וזה, זה לא, כי זה הוא לא יוכל לקנות. יש חפצים שאנשים יש להם כל מיני כאלה רגשות אל הדברים האלה, במיוחד זה לא, כי הוא ירצה דווקא את זה. אבל... אני יודע את זה מראש. נכון, יש דברים שבהם זה ברור, יש דברים שבהם ברור שלא, ויש באמצע אז אל תתעסק עם זה, בגלל הספק. אבל יש דברים שברור שלא, כן? אני יודע מה, אחד מצא כדור, אז אם אפשר למצוא בדיוק כדור כזה וזה, אז תצחק בו והוא יבוא, כן? אז זה הדרך לעשות. לכן יוצא, גם פה נראה בחתם סופר, יוצא שבאמת גם בחפצים שמצאנו והכרזנו, ולכאורה הם צריכים להיות מונחים עד שיבוא אליהו, אפשר באמת להשתמש בהם. תהיה בעולם תועלת בדבר הזה. תהיה, בגלל שיש תועלת לא הפקירו את זה. אבל בעבדה שלא מדעת אין שום תועלת בדבר הזה. זה הצחפת שהוא פשוט בל תשחית. זה כל כך לא יכול להיות. אומר רב, החכמים תקנו פה תקנה מיוחדת, הפקר. בשביל הדבר הזה, שהחפץ לא יעמוד בלי מעש. זה ככה ריטווה מבין את רבא. למה לא לתרום את זה לצורכי ציבור? ואז הערבים נהנים מזה. זה נכון, בגזל ככה אומרים שאדם שגזל, הוא לא מוצא את הבן אדם שהוא גזל ממנו, נכון? אם הוא יודע המשפחה שלו או מה שייתן ליורשים, אבל אם לא, שייתן את זה באמת במשהו שהוא צורכי ציבור, סתם כדוגמה, יד שרה או דברים כאלה, ואז יכול להיות שאחד מהיורשים או מהצאצאים יבואו וייהנו מהדבר הזה וכך הוא יחזיר. ככה כתוב בגזל. אבל זה לא, אם הוא רוצה לעשות את זה, זה בסדר, אבל זה לא משהו שמאפשר לנו, זה שנותנים את זה לציבור, להפקיע ממון של מישהו. זה לא, זה שעכשיו הציבור ישתמש בזה, זה יפה מאוד, אבל אתה מפקיע בסוף את הממון שלו. גם אם אנשים רבים ישתמשו בזה. אלא צריך הפקר של זה. אחרי שהפקירו, אתם רוצים לתת את זה לציבור, אבל חייבים את ההגדרה של הפקר בית דין. ככה, כדי שזה יהיה. זה לא נפסק, אבל ככה. גם החתם סופר דיבר על מקרה כזה, הוא סיפר על איזה עוזרת שבאה לבית, והיא שכחה שם נזמים, כל מיני תכשיטים כאלה יקרים, מקרה ערך, שוודאי שיש בהם סימנים, והוא אומר שבעלת הבית זה לא כמו היום, אתה מפרסם ואתה יכול, זה, מי מכיר את ההוא וזה, לא טלפונים, לא וואטסאפים, לא שום דבר. היא הלכה לאיזה מקום אחר, נעלמה לה, היא לא יודעת איפה היא. עכשיו, היא אומרת, שמע, יש פה תכשיטים יפים. אני יודעת של מי זה. אני יודע, יש לזה סימנים, זה ברור לי, אבל היא נעלמה, עבר שנה, שנתיים, מה, לא ניתן לה...
לבת ליהנות מהתכשיטים האלה? לא חבל? מה, סתם יעמוד פה? הוא אומר, תתני לה. תרשמי את הסימנים, תבדקי, שאמא היא תחזור, אבל בינתיים תתני לה, כי קל למצוא כאלה בשוק. וככה הוא מביא מכל מקום, כיוון שנזמי זהב במקור התשיעי, שכיחי טובה, קל מאוד להשיג ולמצוא אותם, אפילו תפי מתפילין, יותר מתפילין, זה, וגם... יש בגמרא, בכוסות של זהב וכסף, אתה לא יכול להשתמש בהם, כי אנחנו מפחדים שאנשים יגזלו אותם, זה מפורש בגמרא. שמה? שגם בכוסות של כסף וזהב, שאתה לא יכול להשתמש. למה לא? מה זאת אומרת שאנשים יגנבו אותם? אם מצאת את זה, אז דברים כאלו יקרי ערך, אנחנו רוצים שתסתיר אותם, ולא באופן שאנשים... שאנשים אחרים ייקחו אותם בלי להכריז בכלל. לא, זה אחרי שאתה שומר עליהם, אתה לא יכול להשתמש בהם, זה אסור לך. אסור לך. צריך לברר, אולי זה משהו מיוחד, צריך לראות, תראה את הסוגיה, נדבר על זה, אבל יכול להיות ששם חוששים שהוא לא ימצא דבר דומה, או משהו כזה, אבל פה רואים שאם הוא מוצא, וגם פחת הדידו על ידי תשמיש מועט, זה עוד נקודה. הפחת הוא מאוד מועט. בתכשיטים הפחת הוא מועט, לעומת משהו אחר שאתה תעשה פחת אם תשתמש בו, אז לא. אבל אם הפחת הוא מועט ואתה יכול למצוא כאלה, מותר לך להשתמש עד שיבוא אליהו, זה המשמעות של הדבר הזה, זה דבר אחד. אני רגע ממשיך עוד בכיוון הזה של תקנת חכמים מיוחדת לשיטת רבא. הרי איפה אנחנו נמצאים בסוגיה הכללית? אביי אומר לו אבי ייאוש, הוא לא יודע. ייאוש צריך להיות מידיעה. זה ההיגיון הפשוט. ייאוש צריך להיות, אני יודע ומתייאש. בלי שאני יודע אני לא מתייאש. אבל למה רבא אמר שאבי ייאוש בלי מודעות? הסבר אמרנו יש הסבר אחד, תקנת חכמים מיוחדת. למה תקנת חכמים? בגלל שהחפץ הזה תקוע פה. רבי יונתן אייבשיץ בחידושין שלו מביא הסבר אחר למה תקנו פה חכמים תקנה, בשביל המעבד. מה זה בשביל המעבד? כפי שאמרתי, הדין הזה של ייאוש שלא מדעת, הוא תוקע אותנו. זה לא נפסק למעשה, אבל הוא תוקע. כי כל דבר שמצאת באוהלים כמעט, עוד רגע נדבר גם על כסף, סתם אני זורק פה באוויר. היום כסף, אתה איבדת, היה לך כסף, אתה שם לב אם איבדת או לא? מתי אתה פותח את הארנק? היום אנשים גם משלמים באמצעים אחרים, יש כל מיני דברים כאלה. אתה יודע, אם היה לך שם סטפה, הוצאת, אני סיפרתי לכם שבערב היה לו בריץ לפני כמה זמן, שנה כבר עוד, והייתי במקווה עם הרבה כסף, כי הלכתי אחרי זה לשוק, כמו שאמרת שולי, עדיף לקנות בשוק, נכון? אז הלכתי לשוק לקנות מוצרים ולחמניות וכל מה שצריך וזה, הכל. אז שמתי בכיס, כי אתם יודעים, בשוק, לא כל אחד מקבל שם כרטיס אשראי, לא כולם מקבלים שם כרטיס אשראי. אני נכנס למקווה, יוצא מיד, אין כסף. אין כסף, לקחו, בסדר, ברוך השם כפרת המנות, הכל בסדר. אבל זה משהו שאתה מוציא במיוחד, ואתה יודע שאתה צריך, אז אתה שם לב מיד, איך שיצאתי, אתה מכניס יד לכיס, שולם עליכם, שלום על ישראל, כן, אבל סתם ככה יש לך 100 שקל בארנק. יש לך 10 שקלים בכיס. מה, אתה כל פעם מכניס לכיס? עדיין זה שם. 10 שקלים, עדיין זה שם. לא, זה לא ככה. לפיכך יוצא שגם היום אם מצאת מטבע, אין בו סימנים, לך תדע אם בעל הבית שאיבד אותו, אם הוא בכלל מודע, ואם הוא לא מודע אתה לא יכול לקחת את זה. הדין של ייאוש שלא מדעת, הוא עוקר את כל היכולת של בן אדם לזכות בדברים. אומר רבי יונתן אייבשיץ, לפי זה, המעבד עצמו רוצה לעשות הפקר בחפץ שלו. הוא רוצה שחכמים יפקירו, למה? כי אנחנו רוצים לייצר כזה מציאות שכל פעם שמישהו מוצא ואין סימנים שזה יהיה שלו. כן, אנחנו רוצים, אני גם... נוח למעבד, למרות שספציפית... בדיוק. למרות שספציפית עכשיו זה רע לו, ואתה יכול להגיד גם, תלוי מה הוא איבד. אבל בטלה דעתו אצל כל אדם. שנוח לאנשים לאבד ויפקירו להם, ככה הוא כותב, תראו, צריך לומר, דחכמים תקנו לטובת בעל האבדה. איך יכול להיות? לטובת בעדה וייאוש, חידוש. ואם לא כן, בכל פעם נאמר שבעל הבית לא ידע שנפל ממנו בשעה שמצא. ולעולם נוציא ממנו מציאות, אף אחד לא יוכל להשתמש במציאות. כן? וניחא לבעל החפץ, דאיכא דהוא איבד ולא ידע דילו לאבי ייאוש, כי איכי באותו האופן שאם הוא ימצא, אדם לאבי ייאוש ויזכה במציאה. כן, את רב. למה זה הפקר? למה עשו פה הפקר? כן, אז עד עכשיו רק הלכנו במסלול, ראינו פה שני הסברים לתקנת חכמים, אבל המסלול העקרוני היה, הרב מסכים עם הבעיה. והוא מסכים איתו שעקרונית, אם האדם לא מודע לכך שעבד לו, זה לא ייאוש. כי ייאוש צריך להיות מתוך מודעות. אוי לי,
איזה בסה, איך זה עבד לי. אלא מה? בכל זאת זה נחשב של המוצא, כי חכמים תקנו שזה יהיה הפקר משני טעמים שהבאנו. כלומר, כרגע אין מחלוקת עקרונית בין אביי לרבא. אבל, באופן פשוט, נראה לבאר, וככה רוב הפרשנים וכו' מסבירים, שיש ביניהם מחלוקת עקרונית, ויש בזה כמה הסברים. תלכו לספרים, תראו בכוח ובפועל, מה כוחו של פוטנציאל, כל מיני כאלה חילוקים וזה. אבל אני רוצה לומר שיש פה חילוק לגבי מה ההגדרה של... האם בעלות של משהו על חפץ זה קשור לזה, ליכולת שלו לשלוט בחפץ? ורק כשאני שולט בחפץ, יש לי יכולת שליטה. גם להגיד למישהו, לך תיקח, לך תעשה, זה יכולת שליטה, זה בעלות. אבל ברגע שכבר אין לי יכולת שליטה, כבר אני לא הבעלים, אם אני לא הבעלים יכולים לקחת את זה ממני, זה כאילו פקע ממני. או שבעלות זה יותר הגדרה כזאת הלכתית משפטית. כן, איזה משהו רוחני כזה, מופשט. שכל עוד לא הוצאתי את זה בפועל ממני, גם אם אני לא יכול לעשות עם זה שום דבר, אני עדיין הבעלים. בסדר? זו השאלה שיש פה. מה יגיד לנו אביי? אביי אומר לנו, בעלות זה לא תלוי בשליטה שלי. עצם זה שזה היה שלי, ואני לא הוצאתי את זה בפועל ברשותי במחשבה, זה עדיין שלי. ולכן ייאוש שלא מדעת, לא אהבה ייאוש. אבל רבא אומר, מה? חביבי, זה לא משנה לי אם אתה יודע או לא. זה נעלם לך. אתה לעולם לא תקבל את זה כי אין לך סימנים. אתה לא יכול להשתמש בזה. תכלס, אין לך בזה שום שליטה. ואם אין לך שום שליטה, זה כבר לא שלך, אז יכולים לקחת לך את זה. ולכן, אהבה ייאוש. בסדר, זו השאלה, מה הגדרה של בעלות. ואני רוצה לומר שהדבר הזה לכאורה תלוי במחלוקת בהסבר דין של זוטו של ים. מה זה זוטו של ים? בזה אין מחלוקת בדין, אבל יש מחלוקת בהסבר הדין. זוטו של ים זה חפץ שיש לבן אדם, דיברנו על זה קצת שבוע שעבר סביב המחולה שם בחוף של אשקלון שנפלה. כלומר, יש לך נגיד איזשהו משהו, אתה הלכת לכנרת, ושמת ליד הכנרת את השעון שלך, הורדת שם את הדברים, ושמת את השעון. פתאום, אתם יודעים, יש שעה שבה הכנרת מתחילה להשתגע וככה, איך קוראים לרוח הזאת? יש שם לרוח הזאת. צונאמי? לא צונאמי, אבל בעזרת השם לא צונאמי, אבל יש רוח שעולה ככה, ואז היא באה, וזוטו של ים זה הגל הזה שמגיע, לוקח לך, עכשיו נגיד אתה בא, וצועק, אני לא מתייאש, אני אריה, אני לא אכפת לי, אני זה, ואז החבר שלך הולך, אחרי 5 דקות, הוא הולך שם במים, פתאום זה, שוחה, פנימה, מוצא את השעון, של מי השעון? של החבר. למרות שאתה צועק שלא התייאשת, אתה צועק שלא התייאשת. בכל זאת הדין הוא שבזוטו של ים זה שייך למי שמצא. זה הדין, עוד רגע נראה אותו בפנים, והשאלה היא למה? למה אם בן אדם, הרי כל היסוד... זה עם סימנים, בלי סימנים, לא משנה, עם סימנים, בלי סימנים, אתה צועק, אני זה וזה. אז לפי רבא קודם ייאוש, זה כמו זוטו של ים. אז בוא נראה. אז רגע, קודם כל, מה הסברה בזוטו של ים? מה ההיגיון? הרי כל היסוד של מציאה זה שהבעלים יתייאש. אז יתייאש באמת או לא יתייאש, יש פה תקנה. אבל אם הבן אדם צועק, הגמרא מביאה עוד דוגמה. אחד הלך בחול, לא באיזה חול קטן. הלך, תראו לכם, הלך בחוף הים, פתאום נפלה לו שם אבן יקרה. ובאה הרוח אחרי כמה דקות, והוא מתחיל לרוץ, ואתה רואה אותו רץ עם קברה, עם מסננת, מתחיל לסנן. זה בן אדם שהתייאש? אם אדם מתחיל לסנן, הוא לא מסנן. טוב, הוא מסנן, מביא, מתקשר לחבר'ה, יאללה, תבואו, בא, וזה, כולה וזה. פתאום הולך שם איזה אחד אחר, הולך להתקל, שמוצא את זה, אוי, מצאתי, תביא לי את זה, לא תביא לי. דין תורה, הם מגיעים לדין תורה, הוא אומר לדיינים, זאת השאלה, אבל לא התייאשתי, הבאתי קברה, התחלתי לנפות, נפה. 60 זה, 80, ככה וזה, לא יעזור לך. זוטו של ים הלך. למה? מה הסברה? שני הסברים בדבר הזה. ההסבר הכי קל לומר, גזירת הכתוב כפי שנראה. למה? כמו בהפקר. התורה הוציאה את זה ממך. כתוב, אשר תעבד ממנו. רק עבדה שהיא עבדה ממך, אבל אחרים יכולים למצוא אותה בקלות, זה יש בזה דין השבת עבדה. אבל אם זה עבד ממנו, ומכל העולם, כי באמת זה שמישהו מצא את זה אחרי זה זכה בפיס. אבל עקרונית כל העולם אף אחד לא יכול למצוא את זה. בגזירת הכתוב שזה מופקע. בסדר? זה הסבר אחד. זה ההסבר הקל. תמיד אגב, גזירת הכתוב זה הסבר הקל. זה הסבר הקל. לא צריך להסביר את הסברה. מה, טוב, אשר תאבד ממנו, נגמר הסבר. אבל יש עוד הסבר. הסבר נוסף שאומר, זה יפה שאתה צועק. אבל תכלס בפועל, מבחינה מציאותית, אין לך עוד שום שליטה בחפץ הזה.
אם יש לחפץ הזה סימנים, יכול להיות שמישהו ימצא ויחזיר לך, תהיה לך איזשהו סוג של שליטה אליו, או אם מישהו ימצא אתה תוכל. אבל החפץ הזה שהוא בעצם הלך מפה, ואף אחד לא יכול למצוא אותו עקרונית, כבר אין עליו שום שליטה. ברגע שאין עליו שום שליטה, אין לך בעלות, ולכן גם אם אתה צועק עד מחר, לא אכפת לי מה אתה צועק. כי הבעלות היא לא תלויה בצעקות וברצון, היא תלויה במעשה, בפועל. ובפועל אין לך שליטה, לכן זה מופקע. וזוהי לכאורה בדיוק מחלוקת אביי ורב. כן. שוק לא נחשב לזאתו של יד? מה? שוק לא, מה, מציאה? אנשים אחרים מוצאים את זה, לא, אבל אם מישהו אחר יתקל בזה, בכנרת אף אחד עקרונית לא ימצא את זה. זה בחזקתו ממש. מה? זה כנראה שלא הוא ימצא את זה בשוק. נכון, אבל... כן, אבל... מבין. אבל ברגע שיש בזה סימנים, אז הוא יוכל לבוא ולדרוש את הסימנים האלה, ומישהו ימצא את זה כנראה ויש סימנים, ואז תחזור אליו השליטה, כלומר, יש לו איזשהו תקווה. התקווה הזאת היא שיהיה לי שליטה, ויכול להיות שיהיה לו שליטה, זה מספיק. מישהו יכול למצוא את זה גם. מישהו יכול למצוא את זה. אז זה אומר שיש פה שליטה. אבל ברגע שזה משהו שהלך מן העולם, אין פה שליטה, נגמר. זה לבד מהאנושות, כאילו. כן, כאילו מהאנושות. למרות, תגיד לי, אבל מצאו את זה, אז מה? זה לא משנה. כן? ואז יוצא שזה בדיוק מחלוקת אביי ורבא. כלומר, המחלוקת בזהותו של ים, זה המחלוקת של ייאוש שלא מדעת. לפי רבא, שאומר שהשאלה אם יש לי שליטה בפועל או לא, לא אכפת לי אם אתה יודע. זה לא משנה לי, בפועל זה כבר לא אצלך. לכן זהותו של ים, הוא אומר שבדיוק זה של כל מי שמוצא אותו, ולא בגלל גזירת הכתוב, אלא כי אין לאף אחד שליטה. זה עניין של שליטה, כן? אבל לפי אביי, שזה תלוי במודעות. אז בזהותו של ים, מה המודעות שלו? הוא צועק ואומר, אני לא מוכן. ואם אני לא מוכן, לכאורה הדין היה צריך להיות שמשהו עדיין לא יתייאש, אז איך מישהו אחר זוכה בזה? נכון? אם הוא לא... לפי אביי, שהכל תלוי במודעות, אני יודע מה המודעות שלו. הוא לא מתייאש, תראה, הוא רץ עם מסננת. לא משנה לנו, כי יש גזירת הכתוב. בסדר, גזירת הכתוב. זה בעצם, מי אומר לנו את שני הצדדים האלה? אז יש לנו ריטב"א ורמב"ן. הריטב"א אומר במקור 14, רגע, תראו רגע 12 את הדין שבשולחן ערוך. המציל מהארי והדוב וזהותו של ים, כן? או אריה, או זהותו של ים, כן? פירוש לשון הים החוזר לאחוריו, כן? זה מה שאמרנו, כן? גאות השפל. או שלולית של נהר, לא נהר, זה כנרת, משהו כזה, זה שלולית של נהר או משהו כזה. הרי אלו שלו, אפילו הבעל עומד וצורח. כן? אז למה? הריטב"א הולך בכיוון, אולי נתחיל עם הרמב"ן ב-15 שהוא הקל. מיני לעבדה שיש פנה שמותארת, אלא אתם רחמנא שריה ויהווה הפקר. כלומר זה אביי, עקרונית הוא צווח, וכיוון שהוא צווח הוא לא מתייאש. ולכן אין פה דינים רגילים של ייאוש. אבל זה התורה אמרה, עבדה ממנו, אבל לא מכל אדם. ופה זה עבד מכולם. זה רק הכתוב. אבל הריטב"א לא הולך בכיוון הזה. ריטב"א ב-14 אומר ככה, מי הוא אף על גב דצווח שלא מייאש, אין בכך כלום. כי שקור ומשקר, או בטלה דעתו אצל כל אדם. משום אחי נעשה כצווח על ספינתו שטבע בים, אין בדבריו כלום. כלומר, אני לא מתייחס לדברים שלו, כי למרות שאתה צועק סוף סוף, זה כמו ספינה שטובעת. אין לך שליטה. אז מה אכפת לי שאתה צועק? גם אם המודעות שלך היא שאתה לא רוצה לאבד את זה, בפועל איבדת שליטה. ברגע שאיבדת שליטה, זה כבר לא נחשב שלך. כמו בדין ייאוש שלא מדעת לרבא, שלמרות שהוא לא יודע. כלומר זה אפילו, עכשיו רק את זה אני אסיים בזה, אבל תראו מוריי ורבותיי, זה יותר מייאוש שלא מדעת. ייאוש שלא מדעת, הוא לא יודע, ואנחנו אומרים שזה כבר לא שלו. פה הוא אפילו יודע, ואומר לא, ויותר גרוע אפילו צועק, לא, כי אין לך שליטה. בסדר? זה הדבר הזה. ולכן זה מה שבעצם רצינו לומר, להסביר את מחלוקת אביי ורבא. הסברנו בכיוון אחד שבאמת הם מסכימים עקרונית שייאוש דורש מודעות, אלא רבא בא ואמר לך אולי צריך פה מכל מיני טעמים לעשות הפקר של בית דין, כן, כפי שראינו ברבי יונתן, אייבשיץ, כפי שראינו בריטב"א, שעשו פה הפקר כי לא יכול להיות שהחפץ הזה יהיה תקוע. והסברנו למה דווקא ספציפית החפץ הזה ולא כל מציאה עם סימנים מתקוע, כי אפשר להשתמש בה, דברים האלה, זה מה שראינו שם. או כיוון אחר שהלכנו, לא, יש פה מחלוקת עקרונית בהגדרת בעלות על חפץ. האם בעלות על חפץ זה קניין רוחני כזה, כלומר עצם זה שזה שלי, זה שלי כל עוד לא איבדתי את דעתי מהדבר הזה? או, ואז זהותו של ים, או זהותו של ים זה גזירת הכתוב, או שדווקא זהותו של ים מלמד אותנו שלמרות שאתה צועק, כל עוד אין לך, בגלל שאין לך שליטה בדבר הזה, אפילו שאתה צועק, זה לא מועיל, בוודאי שאתה לא יודע, זה פחות מזה, וזה לא יועיל. אם כשאתה יודע ואתה לא רוצה, זה לא עוזר לך,
אז כשאתה לא יודע, בוודאי שזה לא יעזור לך, ולכן ככה. אז זה הדבר הזה. לסיכום, מי שירצה לראות, זה המחלוקת, אז מה הדין של כסף שמצאנו היום ברחוב? בוא נדבר רגע למעשה. אם אנחנו מדברים על הדוגמה הכי קלאסית לדבר שאין בו סימנים, כן? אז על פי הגמרא, וכך פוסק שלנו ברס"ב, מעות ודברים כאלה, אדם כל הזמן מפשפש בכיסו, ולכן אם מצאת את זה, כנראה שהוא יודע שהוא איבד את זה. אם הוא יודע, הוא יתייאש, אין בזה סימנים, זכית, אשריך, בטוב לך, הכל טוב. אבל היום, האם באמת מפשפשים בכיסים? יש שניסו להגיד שלא, אבל בוא נראה את הפתחי חושן, שהוא אחד האחרונים שמכריע בדברים האלה בספר שלו. בוא נראה מה הוא כותב. הוא אומר שגם היום הדין הזה מצוי. כן, גם היום הדין הזה מצוי. זה לא שיב ברב עובדיה. שאומרים שלא? רב עובדיה שאומר שזה לא שייך בזמננו, רב עובדיה אומר שזה כן שייך. אז בוא נראה. אז הוא אומר, שמעתי, 16, שיש מפקפקים בזמננו בעצם הכלל. הרב? כן. אולי מצד הגדר של הריטב"א, של זהותו של ים, שזה בעצם שבזר דעתו אצל כל אדם, אז גם כסף שנופל ברחוב הוא בבחינה הזו. שמה? שזה יהיה זהותו של ים, כי כל בן אדם שנפל לו 10 שקלים, הוא אומר כפרה והלך. זה נכון, זה נכון. אז זהותו של ים, ואז יש פה הפקעה מצד אבל זה לא, זהותו של ים, אתה אומר שזה בטלה דעתו אצל כל אדם. כאילו מצד זה. זה לא בלתי אפשרי למצוא את זה. אז אחרים ימצאו את זה, ואז אם אחרים ימצאו את זה, אז לא בטוח. אף אחד לא יכול למצוא את זה. זה לא דומה כל כך, כן. אבל אני מבין מה שאתה אומר, כי אתה אומר... מצד הייאוש, כאילו. כן. מצד הייאוש, אתה אומר, כי כל העולם מתייאש מזה, אז זה דומה לזהותו של ים. צריך לחשוב על זה. אז אומר פה הפתחי חושן, שמעתי שיש מפקפקים בזמננו בעצם הכלל שאדם עשוי למשהו בשביל כיסו ומרגיש בנפילה. שבדרך כלל אין אדם יודע כמה כסף יש לו בכיס, אני יודע מה זה. ובפרט בסכומים קטנים. אמרתי, אם אתה בדיוק רוצה את הכסף לצורך מסוים, זה אתה שם לב, זה ודאי. ולכן אם מישהו מצא כנראה סכום של כמה שטרות מקופלים או משהו כזה, זה ודאי נחשב שהבעלים שמו לב לדבר הזה. אבל סתם בכסף, אתה יודע, הוא לא שם לדבר הזה. וחזר לבניהו שלו מדעת. מכל מקום נראה שאין לחוש לכך. כיוון שחז"ל סתמו ואמרו מעות מפוזרין הרי אלו שלו. אף על פי שמסתבר שגם בזמנם לא היה אדם מרגיש בחיסרון פרוטה. זה לא שאז הם היו יותר לחוצים על כסף מהיום. גם אז אדם היה לו כיס, נכון? הוא הלך עם זה בכיס. והוא כנראה, גם אם היום משתמשים בכרטיסי האשראי, דברים כאלה, גם אז אדם לא היה יודע בדיוק כמה מטבעות יש לו בכיס. ולא חילקו בכך, מסתבר שכלל זה בתוקף, כל זמן שלא יתברר ההפך, ועוד שבלאו הכי דעת כמה פוסקים להקל בין ייאור שלא מדעת שיכול להשתמש באבדה. חידוש פה. והנה החינם אם יבוא הבעלים ויתברר שלא ידע בחסרונו ולהתייאש, שיהיה חייב להחזיר לו. כן, ולכן יש לנו את הדבר הזה למעשה, אז כאילו נראה שהיום באמת במציאה של מטבעות, דברים כאלה, אם זה כסף גדול שאדם מוצא אותו, בוודאי, אם הוא נגיד בגומייה או בסיכה, זה כבר סימן. זה סימן, נכון? מי שאיבד סכום יבוא וייתן סימן. מה, הייתה גומייה, איזה צבע היא הייתה? איך זה היה? זה היה מגולגל? או שזה היה מקופל עם הגומיה. יש כל מיני מייסס איך לקשור את הכספים. יש סיכה מכאן, איזה צבע הסיכה הייתה? סיכה כזאת, סיכה כזאת. אבל נגיד שהוא סתם מצא, אז אם זה לא סכום מאוד מאוד מסוים, כנראה שהבעלים, אם זה סכום גדול, בוודאי שהבעלים הרגישו ויכול לקחת את זה אליו, ואם זה סכום קטן, זה מחלוקת הפוסקים, אבל יש על מה לסמוך ועדיין כן לקחת, כי הולכים על ליבא דגמרא שלא חילקה, וכיוון שכנראה הבן אדם משתמש בכיסו והרגיש שנפל לו כסף, אז הוא יתייאש מזה. המחמיר ורוצה לעשות עם זה, לתת צדקה או משהו כזה, אז תבוא עליו ברכה. במקום קידוש השם, במקום קידוש השם, בכלל, כל הדין של השבת אבדה, כשלא חייבים להשיב אבדה, אם בא לפניך הבן אדם, בזהותו של ים, מה כתוב במפורש שמה? שאם אתה רואה את הבן אדם, מידת חסידות להחזיר לו. יותר מכך, ראינו שהיום דינא דמלכותא, הקצות שם אומר שבגלל שדינא דמלכותא זה להחזיר היום, אז זה נהיה דין. בסדר? חייב. אבל בהנחה שאין מי שבא ודורש עם סימנים, אז לא חייבים. חזק וברוך לכולם, יש לנו תואר גדול, בשורות טובות שאומר לחמור. אבל זה לא חיבה כן. דבי, המחלקת זה מיישר את המקור.